והשם הוא האחד, והוא יוצר הכל, והוא הכל, ולא אוכל לפרש. זה בערך 10 מילים שאבן עזרא בכמה מקומות מרמז אליהם, שהם השורש של הכוחות האל-טבעיים. השם הוא האחד, אנחנו כולנו יודעים מה זה. והוא יוצר הכל, כולנו גם כן יודעים מה זה. אומר רב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים, אם השם יתברך היה רוצה להחריב את העולם, הוא לא צריך להחריב אותו. מספיק שהוא מפסיק לברוא אותו. כי השם ברך בורא כל רגע ורגע את העולם. כל רגע ורגע זה בריאה חדשה שעכשיו השם בורא. זה לא בגלל שאתמול היה עולם, או בגלל שלפני אלפי שנים היה עולם, בגלל שהרגע השם ברך מהווה את העולם בכל רגע ורגע. זה מה שמתכוון, והוא יוצר הכל. והוא הכל. מה הכוונה השם ברך זה הכל? הכוונה כאן היא לשני דברים עמוקים מאוד. האחד, השם יתברך נמצא בכל מקום כפשוטו ממש. אין מקום פנוי מהשם יתברך. לפני שהקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולמות בכלל, מה היה? היה השם יתברך ממלא את הכל. לא היה שום מקום פנוי, שום מקום מחוץ אליו יתברך. וכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר הרוקח בשורש קדושת האיחוד, הוא לא ברא דבר שיתנגד אליו, דבר שסותר אליו. הקדוש ברוך הוא לא עזב שום מקום. כמו שהוא קודם היה ממלא את הכל וסובב את הכל, אין מבלעדיו, אין שום דבר אחר ממנו. גם אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא נמצא בכל מקום. זה דבר מבהיל, שהקדוש ברוך הוא נמצא הכי הכי על ידינו. אם אפשר להגיד, כי נתבטא בלשון בתוכנו, אומר הרמב"ן, באיגרת שמדבר שם בעניינים האלו, הוא גם אומר את הדברים האלה ששם ברך נמצא בכל מקום. הוא כותב על זה, שכשהוא כותב את זה לבבו נע, כנוע היער, כנוע עצי היער מפני הרוח, מרוב פחד השם, שהוא מדבר בדברים כל כך נעלמים. כשאנחנו אומרים שהשם ברך נמצא בכל מקום, אם אדם יודע להשתמש בדבר הזה, להרגיש על ידי זה קרבת השם, זה מעלה את הדרגה של האדם באופן שאי אפשר לתאר, אבל לא זו בלבד. לא רק שהשם ברך נמצא בכל מקום, אלא הוא היחידי שנמצא באיזשהו מקום. כי שאר כל הדברים שיש בעולם, הם נחשבים כלא היו. למה? את העתיד שלהם השם ברך עוד לא ברא. והעבר כבר עבר. מה יש רק הרגע של ההווה? זה כלום. אז יוצא שהדבר היחידי שהוא קיים כפשוטו, ממש קיים, זה רק השם יתברך. שאר כל הדברים הם הרעיים, גם הם יציבים, הם יציבים כאילו כל רגע ורגע השם ברך בורא אותם, אבל אין להם מציאות קיומית מצד עצמם. כל המציאות שלהם היא רק מכוח השם שמפעיל אותם. השם יתברך שמפעיל אותם, הוא המהווה אותם, הוא המקיים אותם. אז כל זה נכלל במה שאומר אבן עזרא כאן, שבפרשת בראשית פרק א' פסוק ו', והשם הוא האחד, והוא יוצר הכל, והוא הכל, ולא אוכל לפרש.